עבודי זורה דף נון ה. אנחנו מתחילים בשורה שישית מלמעלה. שאל אגריפס שר צבא את רבון גמליאל. רש"י אומר שאגריפס שר צבא, הוא היה גוי, ממונה על ראשי גייסות, והוא היה בזמן של אגריפס המלך. אז הוא שאל את רבון גמליאל, כתיב בתורתכם, כי השם אלוקיך אש אוכלהו אל קנה. כלום מתקנה אל החכם בחכם, בגיבור בגיבור, ועשיר בעשיר. אדם מתקנה במישהו כמוהו. לכאורה, אם הקדוש ברוך הוא מתקנה במישהו, סימן שהוא כמוהו. אמר לו, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? לאדם שנשא אישה על אשתו, חשובה ממנה, אין מתקנה בה, היא יודעת שיותר חשובה. פחותה ממנה מתקנה בה. כך גם הקדוש ברוך הוא, שכשאנשים לוקחים עבודה זרה שהיא פחותה ממנו, כמו תמיד, אז הוא מתקנה. אמר לו זונין לרבי עקיבא. רש"י אומר, זונין, ישראל היה. ליבי וליבך ידע, שנינו יודעים באמת, זה עבודת כוכבים ליד במששה. אבל בכל אופן אני שואל, כך שואל זונין. וכוכזינן גברה, דאז לקי מתברה. ואתו כי מצבנה, אנחנו רואים אנשים הולכים שבורים, חולים, לכיוון העבודה זרה. וחוזרים משם, מצמדי הכוונה, מחוברים בחזרה, בריאים. מה איתם? אמר לו, אמשול לך משל. למה הדבר דומה? לאדם נאמן שהיה בעיר, וכל בני עירו היו מפקידים אצלו שלא בעדים. הוא אדם נאמן. הוא בא אדם אחד והפקיד לו בעדים. פעם אחת אותו אדם שכח והפקיד אצלו שלא בעדים. אמרה לו אשתו, בואו ונכפרנו. אמר לה, וכי מפני ששוטה זה עשה שלא כהוגן, אנו נאבד את אמונתנו. אף כך, איסורים בשעה שמשגרין אותן על האדם, משביעין אותה, שלא תלכו אלה ביום פלוני, ולא תצאו אלה ביום פלוני ובשעה פלונית ועל ידי פלוני ועל ידי סם פלוני. ככה השביעו אותה מראש. כיוון שהגיע הזמנו לצאת, הלך זה לבית עבודת כוכבים. אמרו איסורים, דינו שלא נצא, שהוא לא יגיד שעבודה זרה הועילה. וחוזרים ואומרים, וכי מפני ששוטה זה עושה שלא כהוגן, אנו נאבד שבועתנו. והיינו דאמר רבי יוחנן מאי דכתיב, וכל אלוהים רעים ונאמנים, רעים בשליחותם שהם מייסרים את הגוף, ונאמנים בשבועתם שהם יוצאים מתי שהם צריכים. אמר לעירו וברב יצוק לרב יהודה, היי כבית עבודת כוכבים באתרים, דחימץ צריך אלמה למיטרה, כשהעולם צריך גשם, מתחזה לו בחלמה, הוא מתראה להם בחלום ואמר לו, שחטו לי גברה והייתי מיטרה, תשחטו לי בן אדם ואני אביא גשם. שחטו לה גברה והייתי מיטרה. אז אמר רב יהודה, אמר לו, אשתו יהיה ושכיב לו לאה ואמר לכו, מילתה. אם הייתי נפטר, לא הייתי מספיק להגיד לכם את הדבר הזה, דהום הרב. מה ידיחתי? אשר חלק השם אלוקיך אותם על כל העמים, מלמד שחליקן בדברים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לעבודה זרה אפשרויות לרמות, כדי לתורדן מן העולם. והיינו דומר איש לא כשמי דכתיב, אם לליצים הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. בא לטמא פותחים בו, פותחים לו. מה הכוונה? הוא ימצא ראיות ברורות לעבודה זרה שלו. בא לטהר, מסעין אותו. עכשיו, המשנה שלנו, הנושא במשנה הזאת, כמה נושאים. דיון אחד, זה דיון של יין נסך. אסור לקנות יין, סתם יין מגוי, זה חשש יין נסך. סתם יינם עשו בענה. דין שני, כיוון שאנחנו עוסקים בארץ ישראל, התנא שלנו סובר שאסור לגרום טומאה לפירות ארץ ישראל. אומרת המשנה, לוקחים גת בעוטה מן הגוי. מותר לקנות גת, היינו, שיש בה ענבים עם יין מן הגוי. אף על פי שהוא נוטל בידו ונוטל לתפוח, אף על פי שהגוי לקח את הענבים ביד ושם אותם, באספת הענבים זה התפוח. זאת אומרת, הוא נגע ביין? מותר. למה מותר? וישב אינו עושה יין נסך עד שירד לבור. כל עוד שזה עדיין נמצא בגת, הגת של הנביא היא מורכבת משלושה חלקים. את הגת,
זה הבריכה הזאת שבה דורכים את הענבים, והקרקעית שלה קצת במדרון. אחר כך יש מסלול כזה שהיין יורד מן הגת אל הבור התחתון יותר. ושם מתאסף היין בכלי או שלא בכלי. אז אינו עושה יין נסך עד שירד לבור. ולכן כל עוד שזה היה בגת, זה לא נעשה. ירד לבור מה שבבור עשו. והשאר מותר. עד כאן החלק הראשון. חלק שני. דורכין עם העובד כוכבים בגת. מותר לעזור לגוי לדרוך בגת. לכאורה, כשהגוי דורך את הענבים הוא מטמא אותה. כמה שהגוי כבר דרך, אז הכל כבר נטמא. ואין הרי לגוי עבירה לטמות את הענבים, הוא לא נצטווה על זה. אז כשאתה מסייע לו, זה לא נקרא שאתה מסייע בידי עובר עבירה. אבל לא בוצרין עמו. כשאתה בוצר איתו את הענבים, אז בעצם על ידי זה אתה לוקח, עוזר לו לקחת את זה לגת, ושם הוא יטמא את זה. אתה היהודי, אסור לך לגרום טומאה לחולין של ארץ ישראל. עד עכשיו דיברנו על גוי. ישראל שהוא עושה בטומאה, הוא עובר עבירה. לא דורכין ולא בוצרים אם הוא אסור לסייע בידו. אבל מוליכים עמו חביות לגת, אפשר להוליך איתו חביות ריקות. ומביאים עמו מן הגת חביות מלאות של יין. כי זה לא נקרא עזרה בעצם הפעולה. נחתום שהוא עושה בטומאה לא לשין ולא עורכין עמו. שלא לסייע בידי עברי עבירה. אבל מוליכים עמו פת לפלטר. רש"י אומר, למקום שאופה את הפת, כאילו לתנור. תוספות אומרים שפלטר זה סוכן קטן יותר, שהוא קונה מהנחתום ומוכר לאנשים פרטים. עומר אבונה, יין, כיוון שהתחיל להימשך, אפילו בבריכה העליונה בגת, הוא התחיל לרדת במדרון, עושה יין נסך. שואלת הגמרא, תנן, לוקחים גת באותה מן הגוי, ואף על פי שנוטל בידו ונותן לה תפוח. רואים שאף על פי שהגוי נוגע בפנים, זה לא נאסר, עומר אבונה בגת פקוקה ומלאה, שאז הענבים והיין עומדים במקום, אין כאן מדרון. תושמה, ואינו עושה יין נסך עד שירד לבור. אז גם פה מתרץ רבונה יוחנן בגת פקוקה ומלאה. תושמה, ירד לבור, מה שבבור אסור ושעה מותר. זה כבר מפורש לו כמו רבונה. אמר רבונה, אתה צודק, לא קשיא. כאן כמשנה ראשונה, שזה לא כמוני, שהיין לא נאסר כשהוא במדרון עד שהוא מגיע לגת, כאן במשנה אחרונה. דתניא כתוב בברייתא. בראשונה היו אומרים בדד. בדד זה סימן לשלושת הממרות. אין בוצרין עם האקום בגת. למה? שאסור לגרום טומאה לחולין שבארץ ישראל. שתיים. ד. ואין דורכין עם ישראל שעושה פירותיו בטומאה שאסור לסייד. עברי עבירה. שלוש. ד. השלישית. אבל דורכין עם העובד כוכבים בגת. כיוון שהיין עוד לא יין נסך, ולא חיישינו לידי רבונה. זה משנה ראשון לו. וחזרו לומר, דבב. זה הסימן. ד. אין דורכין עם העובד כוכבים בגת משום דה רבונה, שמרגע שהמה יין נמשך בגת, הוא כבר יכול להיות יין נסך. ב. ואין בוצרין עם ישראל שעושה פירותה בטומאה. וכל שכן שאין דורכין. למה? כי אתה מסייע בידי עוברי עבירה. למה עוברי עבירה? הרי פה אנחנו כבר נראה שסוברים שמותר לגרום טומאה לחולין שבארץ ישראל. אני מילה דווקא לגוי. אבל פירות של ישראל, היות והם תבולים לתרומו, אז הוא מטמא את התרומו שגלומה פה. אז זה ודאי עשו. אבל בוצרין עם העובד כוכבים בגת, שאתה עכשיו סובר במשנה אחרינו, שמותר לגרום טומאה לחולין שבארץ ישראל. עד כאן, דף נ"ה.